להקים את הגדוד של הבריגדה, כן. אני מבין שהגדוד של הבריגדה נקרא 202, נכון? 200. 200 או 202? 200. כי בחלק מהמקומות הוא כותב 202, חלק הם כותבים 200. 200, אני חושב. אבל עד אז היו למעשה הגדוד הזה שנקרא 14 בחיפה, כן. עם הסוללות כמו שתיארת, והייתה לו עוד סוללת נ"מ. במשך הזמן נוסף על תותחני החוף נולדה עוד יחידת תותחנים שנבנתה לגמרי מישראלים, First Light AK-AK בטרי, רויל הורס ארטילרי, זה נקרא. התותחים הקלים היו נקראים להורס ארטילרי, ושאנחנו היינו קודם heavy artillery. והיא, עם תוספות שלנו, הצטרפו לבריגדה, ואז נשלחנו חלק את הראשונים. כלומר, אז אתה עוד יורד עם הגדוד הזה, אתה עובר עם הגדוד הזה לאיטליה, או שאתה ישר נסעת כבר ללונדון? אני ישר לאנגליה עם הראשונים לקורסים של קצינים, אבל בינתיים הקורס שלי התארך בגלל זה שקרתה לי תאונה, והייתי איזה שבועיים בבית חולים, ונגמרה המלחמה, ובשביל להמשיך את הקורס, לסיים אותו, הייתי צריך לחתום, לשרת הלאה עוד שנתיים אחרי גמר המלחמה. ואז החלטתי שזה, עשיתי את שלי וחזרתי ארצה. עכשיו, אני מבין שמבחינת פעילות מבצעית של התותחים, היה לכם את הקטע שיריתם על הצוללת האיטלקית. נכון, אנחנו הבאנו צוללת איטלקית. זה עוד מה. כן. חוץ מהירי על הצוללת האיטלקית, היה לכם עוד איזה תקריות ירי שהייתם שוב? היו סטנטו כל פעם איזה אזעקות וכן הלאה. אבל למעשה לא הייתה פעולה נוספת. הבנתי. לתותחנו נם היה מול ההתקפות האוויריות על חיפה. כן. אני מבין שאחד החיילים שהצטרף אליך יותר מאוחר זה היה לובה אליאב. כן. לובה אליאב היה בספטמבר, בדצמבר 39 הרחיבו את כשעבר החוק בבריטניה שאפשר לגייס פלסטינאים, אנחנו קיבלנו מספרים, ואז הגדילו מ-12 איש ל-42. בין ה-42 היה בין היתר לובה אליאב. אפרופו, יש לי כאן תמונות שהוא מופיע גם כן בספר של התותחנים וכן הלאה. אם תרצה לראות. בסדר. עכשיו, כדי... אם תרצו קפה, תגידו לי. אני מוכנה. אני יושבת בצד להפיע לכם. מה עוד אתה יכול לספר לי על התקופה הזאת בחיפה? שמה-12 ראשונים, אחרי שעשינו כל כך הרבה דם מלודה בפגזים של 50 קילו, התייאש ואחת עזב מה-12. אבל הוא חזר במלחמת העצמאות לחיל התותחנים. יש לי כל השמות וכל המספרים והשמים הקודמים של האנשים. בגדוד 22 היה גם, מי זה היה מ"פ איבט אמרת? מי היה המ"פ שלך בגדוד 22?
אולג קופרשטוק. ומוטקה גרמק אני חושב 29 לנובמבר הצביעו באום, ב-39 קורא לי מוטקה, אומר לי, יש לי מפה עם ביצים, אולג עכשיו נחושתן, אני מבין שבן שלו עכשיו מפקד חיל אוויר, אני רוצה שאתה תהיה איתו בתור סגן שדואג לזה שהוא יהיה חייל, לא פלמחניק. יש לו ניסיון כבר בפלמח, אבל הוא עוד אף פעם לא היה חייל במסגרות. ואני אצמיד אותך אליו. טוב. אז אתה השם בחינוך של מפקד חיל האוויר של היום. של אבא שלך. כן, לא. היה לו מאבא זה. כן. יפה. ועד כיבוש חיפה הייתי. רגע, סיפרת להם שהגעת על סרטיפיקט של בית ספר ריאלי? סיפרת שהגעת על סרטיפיקט? עליתי, כן. עליתי ב-34 עם עוד מרקלף. כן, גם לי היה את הכבוד המפוקפח הזה אחרי זה ללמוד בריאלי. כן, אגב אתה ריאלי. עכשיו הנכדה שלנו, טל לומדת בריאלי. שתיהן בעצם כבר, גם השנייה. גם בריאלי. כן, אני הכרתי עוד איזה מישהו שלחם בגדוד 22. לא יודע מה היה שמו אז, אבל לימים הוא שינה את שמו לאהרון אבנון. לאהרון? אבנון. הוא היה מפקד הנחל אחרי זה. כן, הכרתי אותו, אבל לא, אז לא זוכר אותו. כן. אני מבין שאת ה... אלון. אני באמצע, אני אי אפשר יותר. אני מבין שאתה בניגוד ל... לכל הלוחמים העבריים במלחמת העולם השנייה המשכת את המלחמה עד 1960. 55 עברתי את ה... לא, אני אומר, המשכת את המלחמה עד 1960. התפיסה של אייכמן. זה כן. תשמע, לא... ועוד נוסף. אני... תראה, שני הוריי הלכו. אני היחיד שהיית במבצע אייכמן ובמבצע צוק קורס שלא מדברים עליו, אז שם הופעתי בשם אחר, גם הוצאתי ספר, מה? בשם אנטון קונצלה. מה זה המבצע האחר? זה אייכמן היה הרוצח של סוכנות טיבה. אפרופו, אני הייתי נוכח אהרוני החתים אותו שהוא מוכן לשפט בארץ. ופעם אחת מלכי נביא לו רדיו, אז בכעס הוצאתי את זה. אני פשוט הייתי בעל הדירה שהחזקנו אותו, והייתה בבחורה יהודית פרידמן, נאכיל אותו אוכל כשר, ידעתי הייתה. ומלכי שהיה אחראי להחזיק אותו פשוט מבחינת כוח. נתן לו רדיו כשהוא ביקש, ואני הוצאתי את זה בכעס. השני היה לו רוצח של שולחן. הוא אחראי לרצח של 35,000 יהודי לטביה, ואישית רצח לפחות 3,000. אני אספר לך את הסיפור הזה מזווית אחרת, ואחרי זה אתה תשלים לי את זה, בסדר? כן. הייתה... הוגשה... דרישה בפרלמנט הגרמני לקבוע מועד התיישנות פשעי הנאצים. ואז חיפשו בין ה... אפשרויות איך לעורר מחדש את הקהל העולמי. ואז מצאו שהכי גרוע אישית והכי ידוע איפה הוא נמצא הוא צוקורס. ואז החליטו
לנסות לחסל אותו. ויוסקי יריף בחר אותי, שאני כבר הרבה הייתי רגיל להופיע בזהויות אחרות, קרחת וקרס. ליאו, היית קודם עם יוסקה בג'ונגלים באפריקה לחפש עוד איזה פושע? נאצי. כן, את אחת הרופאים של דוקטור מנגלה. אבל זה לא יצא. זה היה אחרי זה. צוקור זה ככה, הגיעו אליי לפריז, אני הייתי בפריז. מטעם היחידה המבצעית. ואז הגיע יוסקי וסיפר לו צוקורס, ואמרתי, רק שני תנאים. אני מוכן לעשות את זה, אבל אין הבטחה עליי, על הראש. אני מפחד מהבטחה יותר מאשר ממנו. וכתב סמוי. זאת אומרת, דיו, שאני אוכל להעביר את מקסימום המודיעין למבצע, שלהוריד כל פעם, להודיע לכם. והסכימו לזה. אחרת הייתי יוצא עם זנף, והזנף היה יכול לגרום לי לעשות. לכן. יוסקיק באמת, מה היה כשצוקוך שנכנס? הוא רק הצליח להוציא לסט משפרכן, והוא קרא את הידית, ואנחנו החזקנו את הדלת, ואז יוסקי הכניס לו יד לפה שלא ישלנו את הצעקות, בגלל זה שהבית שתפסנו היה בשורה של בתים, בחוף של מונטווידאו, בקרסקו, ואז הוא נשאר עם יד נשוחה, עד שנפטר לפני 10 שנים, בסוף נעשה לו יום זיכרון. והוא ניסה לפחוץ, אבל אז היו לנו שני קדוחים, עם כל אחד עם שני כדורים, אז יוסקי הכניס לו לראש כדורים, ובסוף זה היה. הכנסנו לו את הפסק דין על הגוף, על הגופה, Those who will never forget. אני אמרתי, those who will never forget. טוב, זה בקיצור נמרץ היה. זה היה סוף וקרק כל השאר ישנו בספר. לימים יו התחיל לכתוב קצת את הסיפור, כי זה ישב עליו חזק. וכתב, לא כל כך עוד היה ברור מה יהיה עם זה. ואנחנו בשלב מסוים, כשאני יצאתי לפנסיה, אודי היה בארצות הברית, במשלחת של חיל אוויר, להביא את המטוסים, איזה זה היה, אז F-16I. ועשינו טיול בארצות הברית, ובין השאר מי הוא קיבל את הטלפון של, לא, איך קוראים לסופר?